אחד הניסיונות שאנחנו הרבה מתמודדים איתה זה נושא הפרנסה, שמכיוון שיש קשיים גדולים וגם בנפש שלנו הדבר קיים, מעורר תאוות ממון. תאוות ממון זה אחד התאוות, אומר רבנו, אחד התאוות והניסיונות הקשים ביותר שאנחנו מתמודדים במשך החיים שלנו. ולכן מאוד קשה להתנהג באמת בצורה ישרה לגמרי בעניין הממון. מה אנחנו יכולים לעשות? אומר רבנו דבר נפלא, על ידי שאדם נותן צדקה, משתדל להרבות בצדקה, כל אחד לפי יכולתו, על ידי זה מתקן את כל הממון שלו. ותיקון הממון שהוא ניצל מתאוות ממון, ואז מאיר אור גדול, זה נקרא גוונים עילאים, גוונים עליונים מאירים בתוך הממון שלו, ואדם מרגיש מזה שמחה וברכה. פירוש הדבר שעל ידי הצדקה, אדם ממשיך ברכה לכל העניין הממוני שלו, ועל ידי זה נמשך לו שמחה בלב ובנפש, ופניו מאירים. כך אומר רבנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.